לטפל באור, הוא עושה מגרד בעצמו, ואין בעיה לעשות כלי אד הוק ולהשתמש בו. טוב, זה הצור הזה הוא צור שמגיב במיוחד טוב לשברו, כי זה צור שעבר אפייה. הצור הזה היה בשכבה שקרובה לפני השטח, פני השטח זרמה לבה. לבה אפתה את הצור בטמפרטורה שמעל 1400 מעלות, ואז הצור משתנה והופך להיות עם פצילות הרבה יותר גבוהה, וטוב בשברור, זה נהדר בשברור. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים צור ואופים אותו, זה יעזור לנו? כן. כמה זמן לאפות בתנור? זה, אני לא התעסקתי עם זה ממש. אבל יש לזה חומר, בספרים קורא שפות באנגלית, קורא באנגלית, אין בעיה. כך זה על אפיית צור בפריין טמפינג, אז אתה תקבל הרבה חומר על זה, כי יש לזה עבודות, יש לזה מחקרים, וכמה איזה טמפרטורות ואיזה סוגים של צור ואיזה כל מיני. אני לא התעסקתי עם זה, כי יש אצלנו שני מקורות לשני טיפוסי צור, של צור שהוא נאפה על ידי לבה. אז אני לא צריך זה אפוי ממש, יש גם אפוי למחצה, שהוא גם כן מתנהג אחרת. ויש את הצור הוורוד שבדרום הגולן, שפשוט החומר שנאפה, מראש, הצור, החלוק, שם זה חלוקים, החלוק שנאפה היה מצור אחר, והתקבל, בגלל האפייה, התקבל צבע ורוד. כמו שפער התקבל צבע אפור אפור גרפית כזה, עם אורקים סגולים. אז זה דבר שהוא בצפון הגולן. הנה. עכשיו אתם רואים, עשיתי את זה עם עקבת אבן רגילה. אפשר לעשות גם